תמונת היום שלנו היא השופט בית המשפט העליון מני מזוז. השיח הציבורי תקשורתי משקף תחושה קשה של משבר מנהיגות. כולם מבקרים את היעדר המנהיגות. נראה שהתורם העיקרי בשיח הציבורי, לפחות בתופעה של היעדר מופת אישי, התופעה הזאת מעוררת דאגה. עכשיו הייתי קונה, הייתי דברים שמביא עמית סגל, ונדמה לי שהדברים ברורים לאן הוא מכוון. רק אני רוצה להזכיר דבר על השופט המכובד, שופט בית המשפט העליון מני מזוז. הוא סגר את תיק העתים של אהוד אולמרט, תיק מתנות העתים. והוא גם סגר את תיק היווני של אחד, זוכרים, אריאל שרון, זכרו לברכה. אז אנחנו שמדברים על היעדר מנהיגות ועל, כאילו, ועל נורמות של מופת אישי, היה מעניין איך היה נוהג היועץ המשפטי מזוז היום. יערה. הערכה היא שתיק העתים לא רואה ממטר את השמפניות ואת הסיגרים של, של נתניהו. ובאמת, אנחנו רואים עוד פעם שופטים שמצליחים להעביר ביקורת על כל מה שקורה במערכת הפוליטית. וכמו תמיד, שישארו בזירה המשפטית, גם שם הם עושים לנו הרבה לא, בעיות. לא, אבל תראי, בדרך כלל השופטים, מירית, השופטים בזירה המשפטית מדברים, אבל פה השופט מדבר, ואין בכלל ספק למי הוא מכוון. באמצע הליך משפטי, אם אנחנו צריכים להוסיף לכל ה... איך אומרים את זה? כל הסמטוחה לכל התבשיל הזה. הרגע אתה נורא מתבלבל. גם השופט מזוז, אגב, אני מוצאת קודם כל יערה שהוא השתכנז, כי רק אשכנזים מקטרים ככה על המדינה, במונחים אמורפים כאלה, משבר מנהיגות, וזה הוא מדבר על זה ש... הוא אומר, עלינו לשאוף שם מציונות שיצא שימה בכל העולם של החברה הישראלית, תמצא ביטוי גם במערכת הציבורית הפוליטית. ובכן, ישראל שימה אכן יצא במערכת הפוליטית. היא במקום מאוד נמוך במדד השחיתות, עד כמה שהמדד הזה אמין, בכל המדדים שהעולם מסתכל, אומרת, איפה ישראל באמת שימה יצא קצת פחות למופת, בקשר למקומו של בית המשפט העליון, ביחסית לדרג הפוליטי, שאנחנו מדינה אחת מתוך שתיים, שבה בית המשפט העליון נותן לעצמו חירויות כאלה, כי הוא אנשי המקצוע. עכשיו, הם גם יודעים, מזוז עוד מרחיק לכת שהוא גם נותן הרצאות בענייני מנהיגות ומופת אישי. על מי הוא מדבר? על נגיד שופט בית המשפט העליון שנתן מופת אישי בכך שניהל פרשיית אבי מחוץ לנישואים ונולדה לו איזה ילדה ואיזה דברים כאלה. אם אתה תורמת לשונך על בית המשפט העליון, אולי הוא מדבר, אולי הוא מדבר על השופטת ששמע משופטת אחרת וכאילו וזה נראה לא לעניין. המשבר המנהיגות נמצא אצלם, אם כבר יש משבר הוא צודק, אבל זה נמצא אצלם. עם כל הכבוד, שיש מפכ"ל שיושב בוועדת הפנים ואומר על חקירות פרטיות ולא קמה מיד ועדת חקירה לחקור את זה. לנברג, הוא משחרר את הסיפור על גרסטל, אף אחד לא מדבר על זה יותר. נשיאת בית משפט העליון שיודעת על פרשה חמורה ולא איזה, וואטסאפים שרצים בין שופטת לתובע, ולא קמה פה שום ועדת חקירה, ולא יש מבוגר אחראי במערכת המשפט, במערכת האכיפה, ורוצרת את כל הטירוף במערכות האלה, וגוררת את הציבור לחוסר אמון אתה גורם עוול נוראי בגלל שנשיאת בית המשפט העליון השופרת אסתר חיות שלחה מסר מעודד לשופטים ואמרה תשמרו על ההתנהלותכם והתנהגותכם, זאת אומרת תתחילו להצפין את הוואטסאפים, אבל זה מנהיגות. אבל לכן אני רוצה לשאול אותך, כשמדברים על מנהיגות, כשמדברים על הדברים הללו, הציבור, האמון של הציבור במערכת המשפט נמצא בשפל שלא היה כמותו, כי אנשים מבינים, אתה יודע, הם שואלים, אומרים, רגע, אנחנו שומעים את הסיפורים, מעקבים אחרי חוקרים, קדחת. שופטים ותובעים שמעבירים וואטסאפים ביניהם על מעצרים שהם בחווה, כאילו, אפשר לבוא, למה להביא את העורכי דין? למה להטריח אותם? אם אני העורכי דין שהולכים להיכנס לתיק הזה, קודם כל אני מסמן את חיות ומזוז בתור שופטים פסולים לדיון בכלל, בכל מה שקורה סביב התיק הזה. ועוד דבר קטן אני רוצה להגיד, אני רוצה להזכיר, לפני בערך כ-20 שנה, עמדו המוני אברכים, במקרה ספרדים, ליד בית המשפט העליון, בהפגנה המונית, ואמרו, הבית הזה מושחת, לא טוב מה שקורה פה. מקום המדינה עד היום, רק קבוצה אחת של אנשים, נכנסת, יוצאת, נכנסת, יוצאת, כמו מתחנת בשר של אשכנזים. מני מזוז. רגע, רגע, ועכשיו בא, וטונג'י. עכשיו יש שניים, נכון, שניים, אני יודע, שניים יש, אתה לא צריך לספר לי, אבל מה, כשאז דיברו על זה, כל המדינה אמרה, מה אתם רוצים? אריה דרעי, הוא מושחת, נכניס אותו לבית סוהר, מגיע לו. היום, פתאום, כשזה התחיל לבוא בהפוכה לאנשים שמינו אותם כל הזמן, פתאום זה על רומו של עולם. בואו כולנו נדבר על בית המשפט העליון. מנגנון מושחת,
משפחה אחת ששולטת במנגנון, מרחביה, מהאוניברסיטה העברית, אני אומר את זה שנים, אין דרך שבית משפט עליון לא מייצג טעם, וזה בית משפט שלא מייצג טעם, והבית משפט הזה רק התחיל את הנזקים שלו. חכה, יש לנו בכלל מערכת משפט. חכו, יפה, אני זובדה, הגיע חם היום לתוכנית.